לכם. אני דוד, אני רוצה לדבר איתכם היום על בעצם הנושא העיקרי הוא פחד, ויותר נכון את ההתמודדות שלי עם הפחדים שלי. וזה מתחיל בתור ילד קטן, אני זוכר שהייתי בתור ילד קטן, הייתי פחדים, והדרך שלי להתמודד עם הפחדים האלה הייתה הימנעות. לדוגמה, אם הייתי צריך למשל לנגן באיזשהו קונצרט ופחדתי, אז נמנעתי, פשוט לא הלכתי לשיעורי פסנתר. ומה שמעניין שגם היה לי תירוצים מאוד מוזרים. אמרתי, השיעור הזה לא מעניין אותי, מכירים את הדברים האלה שקורה לכם לפעמים שאנחנו לא רוצים איזה משהו ומוצאים פתאום תירוצים דמיוניים למה אנחנו לא רוצים את זה. אז גדלתי בתור ילד עם כל מיני פחדים ועשיתי צבא, למדתי, נהייתי מהנדס. בגיל 30, סיפור מתחיל בגיל 30, בגיל 30 מצאתי את עצמי עובד בחברת הייטק, מרוויח ממש לא רע, נשוי, עם ילד בן 3, היום הוא בן 16, יושב פה. והכל היה נראה ממש טוב, הכל היה נראה ממש אושר, ממש שמחה, ממש דבש, כמו שאומרים. אבל הרגשתי צורך בגלל כל הדברים שלא התמודדתי איתם בגיל צעיר, היה תמיד איזשהו בוס שהוא היה בעצם לוקח את כל האחריות עליו. אני תמיד הייתי בצד, ומדי פעם הייתי שומע במסדרונות, דוד הוא בן אדם קצת אפור, דוד הוא קצת חי בתוך בועה. והיה צר לי לשמוע את הדברים האלה, כי הרגשתי שיש בזה משהו מן האמת. ואז קרה בשנת שהייתי בגיל 30, עוד אתם זוכרים, יש פה הטקיסטים, שנת 2001, מה קרה ב-2001? הבועה, כמו שהבועה שלי התפוצצה, גם הבועה של הייטק התפוצצה. ואז עבדתי בחברה אמריקאית, בחברה אמריקאית באים אליך, אתה בא לעבודה, אומרים לך, תשמע, יש לך 5 דקות, תרוז לחפצים שלך, הלך הביתה, קח את האוטו שלך, את כל התנאים לחודש, תחשוב עם עצמך ותמצא עבודה. טוב, אז זה מה שעשיתי. האמת להפתעתי לא הייתי כל כך מבואס מזה, אמרתי אולי זו הזדמנות ככה לנוח בבית, להירגע וזה. וכשהגעתי הביתה, האישה התחילה להגיד לי מה עם רעיונות עבודה, מתי תחפש עבודה, מה אתה מתכוון לשבת בבית. לרצות האישה, ככה התחלתי לחפש כזה ברעיונות עבודה, ומצאתי איזשהו תפקיד. התפקיד הראשון שעלה לי, אמרתי נלך לתפקיד הזה. והגעתי למשרד בהרצליה, חברה קטנה מאוד, משהו כמו 10 או 12 אנשים. ואני יושב מול בן אדם מאוד מאוד כריזמטי, מזכיר קצת בשפת הגוף שלו, בתנועות שלו, את ביבי. הוא אומר לי, תשב בבקשה. אמרתי לו, כן. איך קוראים לך? דוד, הכל בכזה בטון טיפה מבהיל כזה. הוא אומר לי, אנחנו פה חברה חדשה, יש פה 15 עובדים, אנחנו צריכים מישהו שייתן מעצמו ויתרום, ומישהו שיודע כל מיני דברים חומרה ותוכנה, אלקטרוניקה, כל מיני סוגים, במודמים, אתה מבין? בזה אתה מבין? ואז הוא התחיל לשאול אותי סדרה של שאלות. אתה מבין במודמים? אני אומר לו, כן. אתה מוכן לעבוד שעות נוספות? אני אומר לו, כן. אתה מבין במיקרו-קונטרולרים? אני אומר לו, כן. זה כל מיני מושגים מעולם החומרה, מי שלא יודע. האמת שגם מה שלא ידעתי, אמרתי לו, כן. לא יודע למה. והוא אומר לי, טוב, מתי אתה מתחיל לעבוד? אמרתי לו, תשמע, רק פיטרו, תיתן לי איזה שבועיים ככה להתאזן עצמי, לבדוק מה קורה. הוא אומר לי, תשמע, אין לנו זמן, יום ראשון אתה פה. אמרתי לו, רגע, תן לי לחשוב על זה. הוא אומר, פתאום נפל לי הסימון בעצם באותו רגע. אמרתי, אולי זו הזדמנות ככה, להתנתק מהתדמית של הבן אדם אפור, לעבוד, להיות איזה מנהל בחברה, מהנדס פיתוח, זה נקרא סניור אנג'יניר, להיות כאילו משהו אחר לגמרי, משהו אחר שלא התמודדתי איתו עד עכשיו. ומה אמרתי לו? אמרתי לו כן. אמרתי לו כן, ויום ראשון התחלתי לעבוד. באתי לעבוד יום ראשון, ובאמת הייתה עבודה מאוד מלחיצה. אני זוכר שעבדתי 12 שעות, לפעמים עד 12 בלילה, לפעמים עד 2 בלילה. עבודה מאוד מאוד מלחיצה. ואני יכול להגיד לכם שבשנה הראשונה שעבדתי, עשיתי יותר פיתוחים אלקטרוניים ממה שעשיתי ב5 שנים הקודמות. בשנה אחת עשיתי הספק של 5 שנים, וגם קצב הלימוד שלי וההתפתחות שלי בתור מהנדס, גם עלה פי 5. בצורה ממש לא מטורפת. אבל עם הלחץ הזה גם גברה, פתאום התמודדתי עם כל מיני דברים שקצת התחקתי מהעבר, פתאום הרגשתי טיפה לחוץ, פתאום דברים הפריעו לי. ומה שהכי הפריע לי להפתעתי, דווקא לא הלחץ בעבודה,
מה שהפריע לי זה שכל פעם שהמנכ"ל הזה היה פונה אליי, הייתי מרגיש איזשהו לחץ. לפעמים הוא היה כזה אומר לי, דוד, איך אתה מתקדם? ואיך שהוא אמר לי, הייתי קופץ קודם כל, והייתי מרגיש את דפיקות לב, וכל פעם שהוא היה לידי, הייתי לא רגוע, וזה שיגע אותי, אמרתי, מה קורה פה? הבן אדם, מה הוא יכול לעשות? הוא לא יכול לעשות לי כלום, למה אני נלחץ? מה קורה? ומה שאתם עושים זה גם מה שהיה, הייתי בכל מיני דיונים, ותמיד שהוא פנה לכולם, כולם דיברו אותו רגיל, ואומר, אוקיי, דוד, ומה, איך אתה מתקדם? והייתי כזה מתחיל לגמגם ורועד וזה, והייתי שומע גיחוכים כזה מהצד, וזה היה לא נעים, למרות שהיום זה קצת אולי קצת מצחיק אותי. והשיא הגיע שיום אחד, כמו שאמרתי לכם, עשיתי הרבה מאוד מוצרים בתחום האלקטרוניקה, יום אחד עשיתי טעות. עשיתי טעות, והטעות הייתה נוראית מאוד. הסתבר שהטעות שלי לא גילה, לא אני שאני בפיתוח, לא יש אימות פיתוח, יש כל מיני שלבים שהמוצר, מהרגע שהוא נכנס לפיתוח עד שהוא מגיע לייצור, מי שגילה את הטעות שלי זה הלקוח הסופי. תארו לכם שאתם קונים מזדה ואתם רואים שהרוורס לא עובד. זה משהו מטורף לגמרי. ואז נתנו לי איזה מערכת לבדוק, ובדקתי איזושהי מערכת ולכן גיליתי שיש שם טעות נוראית, ולא היה לי מושג איך אני פותר את הבעיה, ומה שיותר התחיל אותי, זה איך אני עכשיו, מה אני אומר למנכ"ל הזה, שכאילו זה יכול, דבר כזה יכול להביא לפשיטת רגל. אז היה דיון, והמנכ"ל נכנס לחברה, והוא אומר, תראו, יש 3 בעיות של מוצר, אם זה בזמן הפיתוח, הנזק הוא X, אם זה בזמן הייצור, הנזק הוא 100X, ואם זה בזמן שהלקוח כבר מגלה אותו, זה נגיד 1000X, אני לא זוכר בדיוק מה הפקטור האמיתי, תסלחו לי, אבל משהו כזה. אני יושב, כולי מקובץ, רועד, ככה, כולי, וואלה, עוד מעט הוא יפנה אליי, מה אני הולך להגיד לו? וכמובן שזה לא יכול לבוא, ואז הוא אומר לי, דוד, איך אתה מתכוון לפתור את הבעיה? ואני כולי יושב, גם ישבתי בתנועה כזאת, ככה, שאמר לא להסתכל עליי או משהו כזה. כולי רועד מפחד, והתחלתי לגמגם, נכנסתי כזה לוויברציה, אני אפתור את הבעיה, אני לא יודע איך, אני אפתור את הבעיה. אז הוא אומר לי, טוב, אז עכשיו אתה נוסע ללקוח בחו"ל, ואתה מסביר לו, אתה פותר את הבעיה, ואתה גם פותר לו את הבעיה. לא הבנתי מה אני עושה, אמרתי לו, בסדר. ואז קרה, זה משהו זה שבאמת הפתיע אותי, פתאום פתח לי איזה משהו כזה בראש. תקלה הייתה לא רק שלי, של האלקטרוניקה, גם הייתה תקלה בתוכנה. והוא פונה, להגיד שאתה מהנדס התוכנה שאני פונה אליך, ונגיד הוא פונה למהנדס, המנכ"ל הזה פונה לאיש תוכנה, הוא אומר לו, ואתה, איך אתה מתכוון לפתור את הבעיה? אז המהנדס תוכנה להפתעתי, במקום להתכווץ ולהתפתל, להסתכל לו בעיניים, כאילו הוא חושב לו דרך העיניים כזה, להסתכל לו בעיניים, והוא אומר לו, בשלוות נפש הכי שלוותית שראיתי בחיים שלי, אני אעשה את המקסימום שאני יכול. ואז הוא אומר, אתה מבין שאם אתה לא פותר את הבעיה, אנחנו יכולים לסגור את החברה? הוא אומר, אני מבין, אני אעשה את המקסימום שאני יכול. באותו רגע הבנתי שאני חייב לטפל בבעיה שלי. והלכתי לכל מיני מטפלים בתחום. האמת שכל הלחץ בעבודה והריבוי משימות והעבודה הקשה, כל זה התגמד לעומת החוסר היכולת שלי להבין למה אני מרגיש סוג של פחד, או כבר זה היה חרדה כי זה המצב, מול אותו מנכ"ל כריזמטי. ואז אני זוכר שהפעם באתי לטיפול באיזשהו פסיכולוג, הוא אמר לי, תשמע, הוא רק בן אדם. ואז אמרתי לה, זלזל, אני משלם לרם 200 שקל שהוא יגיד לי שהוא רק בן אדם, מה, אני לא יודע את זה? יש דבר יותר מעצבן מזה? באתי לבן אדם אחר, בחורה, שהיא דווקא הייתה קצת רעיונות יותר מעניינים, היא אמרה לי, שאתה מדבר איתו, אתה חושב שהוא ליצן. ישבתי איתו ודיברתי שהוא ליצן, וזה נגמר בזום, תגיד, דוד, הכל בסדר? לא זרם איתו בכלל. הייתה לי עוד איזה רעיון מסוים שאמרו לי, תדמיין שהוא ערום. ואז דמיינתי שהוא ערום, והפחד גבר, ואז התחלתי לחפש טיפולים בחרדה, כבר דרך אגב, מאז לא טיפלתי בחיים שלי בחרדה, כל הצבא לא הלכתי לקבל, לא ידעתי שום דבר על הדבר הזה. ראיתי שיש גם טיפול בהיפנוזה ובדמיון מודרך. חיפשתי אנשים שמתעסקים בתחום הזה, מצאתי איזשהו איש שבזמנו לא היה NLP, זה היה לפני יותר משהו כמו 13 שנה. היה דמיון מודרך, פגשתי בן אדם מקסים, לפחות בארץ לא היה NLP, חיפשתי בגוגל לא היה NLP. לא היה כלום. לא, היה דמיון מודרך.
אריה, אני לא יודע מה אריה עשה שם, לא יודע, מה עשית? לא יודע. בקיצור, אז פגשתי בן אדם שלא יודע איך התחברתי, היה בינינו מה שאנחנו קוראים בין פי רפור, התחברתי אליו, היה לי כיף איתו. הוא סיפרתי על עצמי, הוא סיפר על עצמו, ובסוף הוא עשה לי איזה סשן של דמיון מודרך, תשכב, תנוח, דמיין, הכל בסדר, הכל זה, והייתי הולך, שום דבר לא השתנה, כן? אבל היה לי נעים לבוא אליו. התרגלתי לבוא אליו כל שבוע במשך כמה חודשים, ולאט לאט הוא התחיל לדבר על הבעיות שלו, והוא אמר לי, בוא תקל לי את המחשב, בוא תקל לי את זה. יום אחד אמרתי לעצמי, רגע, מה קורה איתי? מה אני צריך אותו? אז באתי להגיד לו, באתי לפגישה האחרונה, אמרתי לו, אני עכשיו יבוא, אני אגיד לו, תשמע, תודה רבה, לא מתאים לי יותר. אז אני בא אליו, ואחרי שהוא מספר לי את כל הבעיות שלו, ואני סידרתי עוד איזה משהו במחשב, הקנתי לו איזה תוכנה. הוא אומר לי, מה שיש לך זה מזכיר לי את האפקט של הפנתר השחור. אמרתי לו, מה אתה מדבר? מה זה אפקט? מה? ספר לי על מה זה? נגמר לי הזמן, תבוא בשבוע הבא. כמובן שאני לא הפסקתי לחשוב על הדבר הזה, אמרתי, או שהוא מבלף, או שאולי יש פה איזה משהו מעניין, אבל הסתקרנתי מאוד, באתי לשבוע לאחר מכן. אז הוא אומר לי, מה אני, מה נשמע, איך עבר השבוע? אמרתי, עזוב, תגיד לי מה זה הפנתר השחור, תסביר לי מה זה הדבר הזה. אז הוא סיפר לי את הסיפור הבא. מקווה שאפשר לראות פה בלוח. ואני מצייר את זה בכוונה, כי ככה אני גם הרגשתי, ככה הוא צייר לי את זה בערך באותו דבר. הוא אמר לי, יש לך פה בית. יש פה קומה ראשונה, קומה שנייה, ואולי יש פה איזה גג. יש פה דלת וכל מיני חלונות, פתחים וכולי, ואתה נמצא פה. כשאתה נמצא בבית הזה, מדי פעם באים אליך אורחים. לפעמים אורחים רצויים, לפעמים אורחים לא רצויים. ואתה עושה את השיקול דעת שלך. אם זה אורח לא רצוי, אם זה סכנה, אולי אתה רותם את הדלת. אם זה אורח לא רצוי, אולי אתה מגרש אותו. ואם זה אורח טוב, אתה מקבל אותו. אמרתי, ואיך זה קשור אליי? הוא אמר לי, יכול להיות שבשלב מסוים שבאו יותר מדי אורחים לא רצויים ופחדים, ואולי עכברים וזה, החלטת להביא איזשהו פנתר שחור. התת מודע שלך אולי הביא את הפנתר השחור הזה. תלכו לי על הציור, כאילו זה משהו דומה לזה, כן? יש פה עיניים, משהו כזה. יש לו גם שיניים, כן? הבאת פנתר שחור שמתגורר בקומה השנייה. אוקיי, ומה זה אומר? זה אומר, הפנתר השחור הזה בעצם, הוא לא יודע לזהות, הוא נמצא בתת מודע, הוא לא יודע לזהות אם נכנס אויב או תוקף. הוא לא יודע לזהות אם הפחד הוא הגיוני או רציונלי או דמיוני או מוצדק או לא מוצדק, והוא תוקף קודם כל דבר שמנסה להיכנס לבית הזה. יכול להיות שהבית הזה זה דימוי למוח, אני לא יודע אם שלושת הרבדים, לא יודע. אבל יותר מזה הוא גם תוקף אותך כל הזמן. אז אמרתי לו, אז מה אני צריך לעשות? אז הוא אמר לי, אתה יכול לברוח מהבית. אם הבית זה דימוי למוח שלי, איך אני אברוח מהבית? אז הוא אמר, אתה יכול למשל גם לאטום פה את כל החדרים, ואז דרך אגב יש הרבה אנשים שעושים את זה, בעצם אוטמים את כל החדרים, להגיד שזה סתם בעיה. אז אפשר לאטום פה את כל החדרים, ולא לדעת מה יש פה בקומה 3. אם זה קומה 2 וזה קומה 1. אמרתי לו, אוקיי, ומה עוד? הוא אומר, אתה יכול למשל למצוא איזה סולם ולהגיע לפה, כל מיני דברים שהמציא לי כל מיני דברים, אוקיי, ומה עוד? הוא אומר, אתה גם יכול להתחיל להתאמת איתו. ומאותו רגע בעצם נפל לי האסימון, והגעתי למסקנה שאני צריך להתאמת עם הפחדים שלי, לעבור כמה שיותר כלים ולהתאמת עם הפחדים שלי. והיה לי הזדמנות, כי היה לי באמת את המנכ"ל שכל פעם שבאתי לה, והיה לי את התחושה הזאת. אז אמרתי לאט לאט בואו ננסה לדבר איתו. ואז קרה משהו כזה מעניין, שבעצם הייתי יושב באיזה דיון, נגיד אני יושב פה, והמנכ"ל פונה אליי, הוא תמיד היה פונה אליי בצורה מבילה, כאילו, אוקיי, אני מסביר היסטוריה, דוד, איך אתה, דוד, זה שיגע אותי הדבר הזה. אז הייתי יושב ככה בצורה כזאת מפוחדת, הייתי פולט שאני יושב ככה כזה, שלא יפנה אליי, כאילו לא יודע להסתכל עליו. פתאום התחלתי לשבת, למרות הפחד, למרות הכל, התחלתי לשבת ככה, ואמרתי, דוד, קפצתי, נבלתי, אז מה? אז ככה התחלתי להתאמת עם הפנתר השחור, ועם כל מיני פחדים אחרים שעלו לי. והאמת שבדרך הזאת היא משהו כמו 10 שנים. התעמדתי כמעט עם כל פחד שהיה לי. לפעמים אולי קצת הגזמתי, זאת אומרת, אני אומר, אמרו לי, הייתי בארצות הברית, אמרו לי, דיברתי עם חבר שלי, אמרתי שאני רוצה להגיע לטיחואנה, סתם דוגמה,
הוא אמר לי, תשמע, אם אתה לא רוצה להפוך למרק חיות, עדיף שלא תיסע לשם, זה מסוכן, המדינה שחוטפים שם, העיר הזאת חוטפים שם הכי הרבה אנשים, אבל איכשהו אמר לי מרק חיות, וזה אמרתי שאני חייב להגיע לשם. לא משנה, הכוונה היא שהתעמדתי עם כל דבר שהיה נראה לי מפחיד או לא מפחיד. וזה גרם לי טיפה להיות קצת יותר אגרסיבי, אבל זה גרם לי איכשהו להשתחרר מהפחד הזה. עזבתי את העבודה אחרי משהו כמו 10 שנים, והיום אני עובד בעבודה שאני כל היום בעצם נותן פרזנטציות למנכ"לים ומנכ"לי מנכ"לים ומנהלים. זה העבודה שלי, זה מה שאני עושה. ואני עושה את זה בלי שום פחד וחרדה. לאחר שהתחלתי ללמוד NLP, כל הדברים האלה זה היה לאחר שהתחלתי ללמוד את ה-NLP. אני זוכר שהגעתי לשיעורים של ה-NLP הראשונים, אני האמנתי תמיד בלתת טיפולים ולקבל טיפולים. עד היום אני נותן הרבה טיפולים ומקבל קצת פחות היום, אבל אני זוכר שההנחיה הראשונה שקיבלתי, דיברתי על הפחדים והחרדות, עדיין זה האישו. ואני חושב שבעזרת כל מיני תהליכים שעברתי, חזרתי למצב הנורמטיבי, שאני בעצם בודק, לא מתעמת עם כל דבר שנראה מפחיד, בודק, רגע, הפחד הזה מוצדק או לא מוצדק, ובהתאם לזה פועל. אני קורא לזה שהתיידדתי עם הפנתר השחור. צריך להתיידד איתו, ולא תמיד אני פועל בתוקפנות, לא תמיד אני מנסה להילחם עם פחד שיש לי, לפעמים אני יודע גם להרפות, לפעמים אני יודע להשעות. וכשהסתכלתי אחורה ראיתי כל מיני מקרים שבאמת התגרו אותי רגע זה, ולא נכנעתי לאתגר. שזה בשבילי עוד יותר ניצחון, זה באמת ההתיידדות עם הפנתר השחור. והיום אני גם בשעות הפנאי שלי, ללא עלות, ללא תשלום, אני מנחה אנשים, בעיקר אני אוהב לטפל באנשים שיש להם חרדות ופחדים, כי אני מרגיש, למרות שהתיידדתי עם הפנתר הזה, כל בן אדם שאני עוזר לו להתגבר על הפחד שלו, אני מרגיש שאני נותן לו איזה ככה לפנתר, ועדיין צריך להראות לו מי הבוס, ככה אני חושב. מדי פעם, למרות שהתיידדתי איתו, צריך להראות לו. ולסיכום, קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לאריה שהוציא לי לסיפור הזה. אני רוצה להגיד לכם, בחוויה האישית שלי, שהתיידדתי עם הפנתר השחור, מה שקרה לי פה, זה נפתחה לי פה, הגעתי לקומה, התיידדתי, הצלחתי לעלות לקומה הזאת, נפתחה לי פה איזה דלת, לאיזשהו ערך מאוד גדול שאני דוגל בו, שזה חופש. שהחופש הזה הוא לא תלוי בחופשה שאתה לוקח, הוא לא תלוי באופן, חופש הוא פה. אז זה מה שאני קיבלתי, אבל הייתי רוצה שכל אחד מכם באמת יבדוק. אם אתם מדעים את הקומה השלישית לדבר, בואו נעזוב את הנושא של פחד, בואו ניקח את זה אולי לאיזשהו כלל. אם פה נמצא הדבר שאתם באמת רוצים, הדבר שאתם רוצים, ופה נמצא המכשול, אז אני מזמין כל אחד ואחד מכם לנסות להתגבר על המכשול ולהגיע לדבר שאתם באמת רוצים. אתם יודעים שאושו כתב בסיכום רק, אולי זה קצת יותר מדי, אבל אושו כתב בספר שנקרא פחד. אני קראתי הרבה מאוד ספרים שקשורים בנושא, והוא אמר דבר אחד שאהבתי, הוא אמר בקצה של הפחד הכי גדול שלך נמצא הדבר שאתה הכי רוצה. אז בואו תגלו מהו הדבר שאתם באמת רוצים, תגלו את הקומה.